את מאי גולן, שלום מאי. שלום, מזל, צהריים טובים. אני רק אתקן אתכם כי שמעתי אתכם. אני לא מכירה אנשי ימין או נשות ימין שלא תומכות בחוק הזה, ואני מבטיחה לנדב שהחוק הזה אומנם עבר בטרומית, אבל הוא יעבור קריאה ראשונה, שנייה ושלישית, אוקיי, בעזרת השם. אז בואו ננסה להבין באמצעותך למה זה כל כך דחוף. יש כן. כל כך הרבה חזיתות לממשלה הזאת, לקואליציה כן. הזאת, כל כך הרבה שריפות, כל כך הרבה ביקורת. אז למה זה כל כך חשוב? הסתדרנו בלי זה הרבה שנים. הרשות למעמד האישה, הרשות חשובה, חזקה. למה לקחת את לא זה? לא חזקה, לא. אז אני שמחה קודם כל שאת שואלת את זה, ואני אתקן גם במקרה הזה. רשות עצמאית, נכון, חזקה הרבה הרבה פחות. עכשיו, מה זה אומר הסתדרנו? הרי מדובר פה כל הזמן, יש ביקורת. אגב, אני שומעת את עצמי כפול, אם אפשר להפסיק את זה, כי זה מאוד קשה. מטופל. תודה. ולכן, הנה יופי, הפסיק. ולכן, בדיוק בגלל הסיבות, מזל, שאומרים שמעמד האישה לא מקודם, ומעמד האישה הלך כמה דרגות אחורה, ואין נציגות, לא במנכליות, לא בחברות כנסת, בדיוק בגלל הדבר הזה, אחרי 25 שנה שהייתה מוקמת רשות, שעם כל הכבוד לה, ואני לא אומרת את זה בגרם של ציניות, מלמעט דוחות וכנסים, לא באמת עשתה איזשהו מהלך למען קידום נשים במדינת ישראל, הוקם סוף סוף, אחרי 25 שנה, משרד יהודי לנושא הזה בלבד. עכשיו אני אומרת לך, מזל, אם במקרה זה היה מהצד השני של המפה הפוליטית והיינו בזמן ממשלת השינוי, היה פה סטנדינג אוביישן שלם של התקשורת, של ארגונים, לא, זה חשוב להגיד. עכשיו בוא נדבר לגופו של עניין. בדיוק, לגופו של עניין, ותסביר לי מה הדבר שיעזור לך לממש איזה מדיניות בכך שלקחת תחת חסותך את הרשות למעמד האישה. תני לי דוגמה אחת. אז כן, עכשיו אני בדיוק הגעתי לשם. רשות היא לא מדינה עצמאית, עם כל הכבוד. וברגע שמוקם משרד יהודי, האם נראה לך שאני, בתור שרה, או לצורך העניין כל שר אחר, לא יביא את המדיניות שלו לפועל? כלומר, אני נבחרתי ואתם מצפים ממני מה. אז תני לי. מה הדבר הראשון? בבקשה, מזל, תני לי להשלים, אני מבטיחה לך שאני אענה לך על הכל. האם אתם רוצים שאני אביא תוכניות אמיתיות? יש לי תוכנית לאומית לקידום נשים במדינת ישראל. יש לי תוכנית עצומה לעזור לכל יועצות לקידום מעמד האישה בכלל הרשויות ברחבי מדינת ישראל. יש לי תוכנית למניעת אלימות, למניעת הטרדות מיניות. האם נראה לך הגיוני שאני בתור... רגע, לא נכון. לא נכון. נכון, זה לא נכון, זה עוד חלק מהפייק ניוז. הרשות לא הוציאה לפועל שום תוכנית כזאת. אני מדגישה שוב, את מוזמנת לבדוק אותי בכלל תוכניות הרשות ב-25 שנה האחרונות. רשות טובה, רשות נכונה, אין ספק, בלי כלים, בלי שיניים, בלי יכולת לבצע כלום. הייתה עוד אגף קטן במשרד לשוויון חברתי. במקום לברך על כך שמגיעה שרה שרוצה להוציא לפועל תוכניות אמיתיות עם תקציב ביותר מפי 6 ממה שהיה עד היום ברשות, שהלך רק למשרות. אני שומעת ביקורת, מה היגיון? אז תני לי עכשיו, דוגמה רגע, עוד משפט, אחת, עוד משפט לא, שחשוב לי לא להגיד. משפט קטן. אוקיי. משפט קטן, באמת משפט קטן. אני רוצה לומר לך, תראי, את רואה את כל מי שמצקצקות בלשונם, ואני, נכון, אני השרה של כולן, אבל אני אמרתי ואני חוזרת שוב, זה שיש שפחות מחופשות שמתנגדות לי, וזה שיש כל מיני נשים שהולכות עם עגלות תינוקות וקברים עליהן, והן מתנגדות, ואני מצטטת ממה שהם כתבו אתמול משדולת הנשים, לכך שאני עודד ילודה ואתמוך במשפחה המסורתית. זה הפחד הגדול שלהם. נו די, באמת, זה עלוב. השרה מאי גולן, אני באמת לא רציתי להיכנס איתך לדבר הזה עכשיו, השפחות, לא שפחות. את אני יכולה. רוצה לדבר עלייך. כן. מה הדבר הראשון שתעשי, או יותר נכון, מה בוער בך? את יודעת, כחלון הגיע למשרד הכלכלה וקידם את רפורמת הסלולר. מה מאי גולן, איזה מורשת יש לה? מעבר לריבים עם השפחות, לא שפחות, זה פחות מעניין אותי. לא, אין ריבים. אני דיברתי על ההתנגדות, כי אתם אמרתם מקיר לקיר, וזה חד משמעית לא נכון. אבל עזבי, יש לך עכשיו סמכויות, את יודעת, רגע, לא, אתם ככה פתחתם את הרעיון. כן. Okay. מזל, תראי, אני יודעת מה מדהים בשאלה הזאת, אני חודש וחצי שרה, תקציב עבר לפני חודש במדינת ישראל. אף שר לא יכול להציג בתוך פחות מחודש את התוכניות שלו, לך... ואמיני לי שיש לי תוכניות. אוקיי, okay, לא, שנייה, אבל יש לך משהו חזון? עכשיו... חזון.
בוודאי שלך. אוקיי, בוודאי שכן, ואני מבטיחה לך, אז אי אפשר בחצי דקה על רגל אחת, אני מבטיחה לך, אני אכנס מסיבת עיתונאים מסודרת, אני אציג את כל החזון שלי, דברים שלא נעשו פה שנים על גבי שנים, הרי אותה רשות הייתה מוקמת, ושוב, לא נעשה כלום, לכן אני אומרת, רגע, רגע, אני אומרת את זה, לעזור לך, כי הצופים רוצים לשמוע מה תעשי, לא מה לא היה. אבל הצופים לא יכולים לשמוע, שנייה, אתם לא יכולים לשמוע על רגל אחת, בפחות מחודש שעבר תקציב, מהן התוכניות שלי. יש לי המון תוכניות, אני צריכה להתאים אותם לתקצוב שלי, אני צריכה להתאים אותם לקהל יד שלי. אני רק אגיד, אני רק אגיד במשפט שאני רוצה לייצג את מה שלא היה עד היום, את כלל הנשים במדינת ישראל, גם את הפריפריאליות, גם את המזרחיות, גם את החרדיות. לא, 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 זה חשוב, זה החזון שלי. אם את רוצה במשפט, ניסיתי להבין מהות. לא, זה לא, אבל אני, את יודעת שבשביל שאני אביא לך מהות, אני צריכה פה רבע שעה רעיון איתך. טוב, אז אנחנו נזמין אותך, אנחנו נקווה שבעוד חודשיים יהיה לך משהו. בעזרת השם, בשמחה. כן. אז בוא נדבר עכשיו על הדברים הבוערים. את, אני מניחה, גם אומרת לחוקק עד הסוף את עילת הסבירות. האם את חושבת שצריך אולי לרכך אותה או כמו שהיא? אני לא חושבת שצריך לרכך שום דבר, לא בעילת הסבירות ולא ברפורמה המשפטית. יש כאן קצת בלבול. אני מבינה שיש הפגנות, שיש מחאות של יחסית לחלק הבוחר שבחר בדמוקרטיה גמורה בממשלה הזאת, הם מיעוט. אנחנו נבחרנו כדי למשול. אנחנו נבחרנו כדי לייצג הבטחות ליבה שהבטחנו לבוחרים שלנו. עכשיו, אני מגיעה איתך. אני מגיעה איתך לזה. הלכנו לבית הנשיא, נתנו אופציה לפשרה, ניסינו, הרי את רואה כאן נציגים, יאיר לפיד, שמשסה, שמבחינתו שתסרף המדינה הזאת, לא מעניין אותו, לא הביטחון, לא הטייסים ולא שום דבר. את כל הזמן לוקחת אותי לשפחות וליאיר לפיד, אני מדברת עלייך ועליכם. תתרכזי רגע, אני אמרתי לך, חד משמעית, חד משמעית, מזל. אז אני אומרת לך, חד משמעית, הרפורמה צריכה לעבור, עילת הסבירות צריכה לעבור, והנה אני אומרת לך, עילת הסבירות תעבור עד המושב הזה, והרפורמה תמשיך להיות מחוקקת מיד שמחזור ממושב הקיץ, בעזרת השם. אז את היית בישיבת הממשלה שבה ראש הממשלה גער פחות או יותר בפרקליט המדינה אייסמן, קלטות פורסמו אתמול, את שמעת את זה? שידור חי? בוודאי, אני הייתי בישיבת הממשלה הזו, אני הייתי בישיבת הממשלה, הוא לא גר, הוא אמר את דעתו, את דעת השרים, אני רוצה להגיד לך שישבנו שם. לא, הוא דפק את זה על השולחן, והיה עצבני קצת, לא? כן, הוא כעס מאוד, נכון. הוא לא היה עצבני, הוא הרגיש. קודם כל, אני רוצה להגיד לך שאם אנחנו הולכים למונח של עצבני, אז כלל השרים היו מאוד עצבניים. אנחנו ראינו שרים, בהם גם אני, שישבנו כמה חודשים. את יודעת, מפכ"ל המשטרה אמר שם, אני זוכרת, שכבר 27 שבתות הוא לא בבית. והשר דודי אמסלם ענה לו בחזרה ש-27 שבתות הבטן שלו מלאה והוא מתפוצץ מכעס. ואני חושבת שזה מה שאנחנו מייצגים בציבור הבוחרים שלנו. עכשיו, בסופו של יום, ישב שם פרקליט המדינה, ישבה היועצת המשפטית לממשלה, ואני אומרת לך, מזל, בזלזול ובהתנשאות שיא, פשוט אמרו לנו חד משמעית שהם לא מוכנים להגיד לנו דבר פשוט. מה הם הקריטריונים להפגנה? לא אמרנו אל תעשרי את ההפגנות, אל תתני להפגנות להתקיים. לא אמרנו שום דבר כזה. לא, אנחנו מדברים על הטייסים. אני רוצה רגע שנתמקד בדבר הבוער כרגע. כן. דבר שיכול אולי לגרום לנתניהו שוב לעצור הכל. לא, אני לא חושבת שנתניהו, את יודעת, אני מכירה לא מעט טייסים שפשוט לא יוצאים לתקשורת ולהפגנות שהם בעד הרפורמה הזאת. מה שקורה כאן זה פופוליזם מתוזמר, דמגוגי וזול, עם כל הכבוד, עם כל הכבוד, ויש לי כבוד עצום לטייסים, למפקדים. זה, גם אם זה אמיתי, ואני לא ידעתי, סליחה, לעומקם של דברים, אני לא מכירה כל טייס וטייס, גם אם זה אמיתי, מזל, בסופו של יום, האנשים האלה לא צריכים להתערב, לא בפוליטיקה, לא טוב להם, אין בעיה, עוד 4 שנים תגיעו לקלפי, תבחרו אחרת, תשנו את החוק. אנחנו לעומת אחרים לא מחוקקים שום דבר שאי אפשר לשנות. החיזבאללה על הגדרות מקום המדינה, מזל. הוא ימשיך ויהיה על הגדרות בין או עם הרפורמה. את יודעת למה זה מרגיש שהוא יותר על הגדרות עכשיו? כי הוא רואה את המפלגה מפורדת מבפנים, וכי יש לנו שונאי ישראל מבפנים, שכל היום עושים הסברה כנגד ישראל. זה משרת את האויבים שלנו, זה מה שהם עושים. במקום לכבד את הדמוקרטיה שהם צועקים בגינה מבוקר וערב, ולתת לדמוקרטיה באמת לפעול, הם עושים בדיוק הפוך ומנסים להשליט פה דיקטטורה של מיעוט. זה לא יקרה. אוקיי. יש לכם, אנחנו גם שומעים עכשיו ממש שבגץ מתכוון לדון בעתירה שהוגשה נגד ראש הממשלה על כך שהוא פעל בניגוד עניינים והתערב
רפורמה משפטית. ואנחנו גם שמענו אתמול על בג"ץ שבעצם בולם את הקואליציה מלחוקק חוק, כן, שקשור למדיניות ההגירה, וקשור גם כמובן לכספים שהופרשו לאותם עובדים זרים, חוק הפיקדון לעובדים. כל זה ביחד, ואנחנו גם יכולים להניח במידה רבה של סבירות, שחוק צמצום עילת הסבירות, גם אם תחוקקו, יגיע לבג"ץ. אז מה? אז זה מה שנראה, התגוששות כל הזמן? לא, בואי, בסוף יש פה שני מחנות. מחנה שמייצג דעה אחת, שום גיוון בבית המשפט, עזבי מה שאומרים, מרוקאי, לא מרוקאי, שום דעה אחרת מזלבד סולברג, שבמקום שיהיו עוד חמש סולברג שם, כדי שייצגו את רוב העם, יש שם רק אחד. אנחנו רואים בית משפט שמתערב בריבון, מתערב בהחלטות הכנסת, מתערב לראש הממשלה איך להניג את המדינה, אותו ראש ממשלה שנבחר בצורה דמוקרטית, בולם מדיניות הגירה, חוק שנפסל חמש פעמים, אחרי שאותו בית משפט שלח אותנו חמש פעמים לתקן את החוק הזה, משום מה הוא רוצה פה שתהיה פה מדינת כל אזרחיה, שום רצון לשמור על הצביון היהודי, על מדינת הלאום של העם היהודי. ובסוף אנחנו שואלים את עצמנו, מזל, שאלה חשובה מאוד אחת. מה אנחנו רוצים? איזה עתיד אנחנו רוצים להשאיר כאן לילדים שלנו? זה לא עניין של התגוששות. טוב. אני רוצה שלילדים שלי ולנכדים ולילדים אוקיי, שלך טוב, תישאר פה במדינה דמוקרטית אמיתית וחזקה. זה קואליציה שלא מצליחה לעשות שום דבר, את יודעת, אבל אנחנו... נצליח. כן, אני רוצה... יש פה, אני מבטיחה לך, קואליציה ימנית חזקה. את יודעת, את זה... שלעומת הממשלת השינוי והריפוי מתחשבת אוקיי. בשאר אזרחי ישראל ולא מעבירה חוקים בלי להביא אותם לכנסת להצבעה. השרה מאי גולן, שאלה אחרונה, אם תרצי אולי להתנצל בפניה של חברת הכנסת מירב בן ארי, ועדת האתיקה מזהירה אותך השבוע ואומרת שהשתמש כלפיה בביטויים פוגעניים. אני לא הסכמתי להתנצל בוועדת האתיקה, ואני גם לא מסכימה להתנצל עכשיו. אין לי על מה להתנצל כשפוגעים בפגיעה אישית. אני רק אגיד ואומר שכדאי לקרוא את ההחלטה הזאת, כי רוב התקשורת הוציאה רק את הכותרת הראשית, לקרוא את ההחלטה הזאת עד הסוף, כי בסוף ההחלטה אומרת לשני הצדדים, כולל למרב בן ארי, שאם תהיה עוד פגיעה אישית, מה שלא היה עד היום בוועדת האתיקה, כי הם החליטו שמרב בן ארי ירדה לרזולוציות אישיות פוגעניות בצורה המכוערת ביותר, תוכל ועדת האתיקה להתלונן עליה מבלי שתוגש תלונה אפילו מצידי. ואגב, רק לפני שבוע חברת הכנסת בן ארי קראה לי בהמה מתוך מליאת הכנסת. אני כמובן הגשתי תלונה לוועדת האתיקה, זה לא תפס כותרות, מזל. אבל לא אני טועה, את יודעת מקום, מה, לא לפעמים גם יכולת לסלוח זה כוח, ואת השרה לקידום מעמד האישה, ומרב בן ארי אישה, אז אולי יש פה איזה רגע של גדלות נפש לבוא ולהגיד, בוא נשים את זה מאחורינו. את תצטרכי גם אותה, אם תרצי לקדם חוקים, תצטרכי גם את החקיות באופוזיציה. אני מבטיחה לך. אני מבטיחה לך שכל חוק שמאי גולן תגיש, גם אם זה יהיה בוא נשים כתר על כל אישה במדינת ישראל, חברות האופוזיציה יתנגדו, כי זה טבען. פחות זכויות נשים, יותר התנגדות פוליטית, חד משמעית. ואני אגיד לך מעבר לזה בענייני סליחה. אם אתה אגב שאת רואה את מירב בן ארי בכנסת, אתן לא אומרות שלום אחת לשנייה? חד משמעית, לא, אין לי צורך לומר שלום, לא לאישה ולא לגבר, לאף בן אדם שאין לו פוליטיקה, אלא האידיאולוגיה שלו זו דרך של רשע, דרך של פגיעה, דרך של העלבות, דרך של ניסיון לטרלל ולהוציא אנשים מהדעת. אין לי שום רצון, אני לא באתי לפוליטיקה כדי לחפש חברים, באתי כדי לעבוד למען הציבור טוב, שלי. אז אנחנו, ואני אגיד לך רק בענייני סליחה, כי אני אישה מאמינה, רק בענייני סליחות. נאחל לך מפה בהצלחה לטובת כל משפט, אנשים. משפט, מזל. אנחנו משפט. חייבים לסיים. אני אישה מאוד מאמינה. אוקיי, בסדר. את אמרת פשוט בענייני סליחה, אני אומרת שאני סולחת ומוכלת לכולם, אבל חשבונות שמיים זה מלמעלה, לא שלי. אוקיי, טוב. תודה רבה, שרה מאי גולן. תודה לך, צהריים טובים.